הסיפור היומי, נמצא אתנו דודנו רב שלם. רב חולון מווסרמן זצ"ל, שם מקום דמו, פעם הלך לאסוף כסף לישיבה, אצל גביר גדול שהכיר אותו. הוא בא לדפוק בדלת, וזה היה יום גשום, והכל היה מועה מלא בבוץ ומלוכלך. אז הוא אמר, אני לא רוצה להיכנס עכשיו ככה דרך הסלון, ולכלך לו את כל השטיחים ואת הכל. אז הוא נזכר שיש כניסה דרך המטבח. כניסה צדדית. הלך, דפק בדרך המטבח, והבנות ראו אותו, שיחקו במטבח בדיוק, אז פתחו את הדלת ורצו לאבא, רב חולון מווסרמן הגיע. אז השיר הגיע, ואומר לו, הושיבה, למה הרב, למה הגעתם? מהמטבח. אני הרי כל הזמן רוצה להראות לבנות שלי כמה ערכה שלי לתורה, כשישבים לידי איתי ביחד אנשי עסקים, מגיע הזמן של הלימוד, אני אומר, בכל כדי שהבנות שלי ישמעו, עכשיו הזמן של הלימוד, זה הכי חשוב. ואז אתם עכשיו ככה לא ללכלך לי את הסלון, אתם באים מהמטבח, אני רוצה שעכשיו הרב יחזור וייכנס מהסלון, וילכלך את השטיחים, שהבנות שלי ילמדו. באמת, זה מה שקרה, והבנות שלו התחנכו, שמה זה אהבת תורה, ואחת התחתנה עם ראש ישיבה, עם אחד שינה ראש ישיבה סטלז, ועוד אחד עם תלמיד חכם מאוד גדול. אה, כוח ההשפעה. שיום נפלא. יום נפלא לכולם, יישר כוח רב שלם. יישר כוח.